ציפורה צברי מכרם התימנים רכבה על החמור ומצאה את המלוכה. בתחפושת צנועה הגיעה ציפורה לנשף ועלתה לבימה. פשוט מאוד, אני באותו יום עברתי ברחובות תל אביב כמו תמיד ומחלקת חלב על החמור ועם הקד הקטן ביד ועל החמור דוהרת מבית לבית לחלקת החלב. פתאום אני נתקלת ממולי עם מודעה גדולה יפה מרחוב כתוב בחירת אסתר המלכה. אז אני אומרת, מה זה בחירת אסתר המלכה? אז אני לא מתעצלת, יורדת מהחמור והולכת למודעה, ואני עומדת וקורא מלכת אסתר, בחירת מלכת אסתר, וכך וכך והלאה, ומי שרוצה לבחר ולרשם בתור קנדידט, אז היא צריכה להביא מכתב עם כמה חתימות המלצה ולהביא את זה למשרד פלוני אלמוני לאדון אגדתי וכך וכך. אמרתי, אוי יופי, ואני לא התעצלתי, קפצתי על החמור הלאה וקדימה, לקחתי לי נייר, מכתב, סידרתי את זה. בכל מקום שחילקתי חלב שראיתי אנשים שמוכרים, שאמרתי כדאי שיחתימו, ימליצו, אז לקחתי חתימה, וכך אספתי לי כמה חתימות מהעבודה, וכמה חתימות פה מהסביבה, כך אנשים מוכרים, והלכתי ומסרתי את המכתב. ואמרו לי, אנחנו נודיע לך מתי נשף הבחירות. והלכתי הביתה. עשיתי מבצע. וחיכיתי עד שיכתבו לי מתי נשף הבחירות. וככה זה חיכיתי עד שהודיעו לי, ואז התכוננו לאותו ערב. ואני, לא היה לי שמלה יפה בשביל מלכת אסתר, מלכת אסתר. אז הלכתי והיה זמן פורים, והבדים היו בזול מאוד ברחוב, ממשי, בגרוש וחצי אמה. קניתי לי איזה 2-3 מטר, באתי הביתה, גזרתי את זה בעזרת אמי וישבתי לתפור את זה ביד וסידרתי את זה ביד ותפרתי יומיים שלוש עד שגמרתי לסדר את זה וסידרתי לי גם על הראש כמה פסים מסרט מבריקה וזו הייתה תלבושת שלי וכך היה. לאן את הלכת עם התלבושת הזאת? אותו ערב ש... כתבו לנו לבוא לנשף הבחירות, אז הלכתי לשם בשביל לבחר. מי היו השופטים? ומי בחר? כל האנשים שם, זה הלא התלושים בחרו. אנשים באו והיה כל העולם מלא, מלא אנשים. מלא מאוד מאוד אנשים היה. וכל אלה שקנו כרטיסים לכנס, לרקוד ולהנות והכל, אז היה להם תלוש בחירה ואת שם המועמדת. והם היו צריכים לשים במעטפה את שם המועמדת ואת התלוש הבחירה. ואם אין תלוש בחירה בשם, אז זה לא שווה. ואם אין שם בתלוש הבחירה, גם לא שווה. קראו לנו למעלה, לעלות על הבמה, בשביל בחר, וסדרו אותה, עמדנו בשורה, והציגו אותנו. פלונית, אלמונית ואלמונית ופלונית ואלמונית, עד 8 שהיינו שם. ואחר כך אמרו, הם עכשיו ירדו ויתערבבו ביניכם, ואתם תרקדו ותראו את מי אתם בוחרים ובמי אתם רוצים לבחור, כן? ולא לשכוח שכל בחירה צריכה להיות במעטפה, שם וכרטיס בחירה. הייתה לך הרגשה שאת תבחרי? לא. לא הייתה לי הרגשה, לגמרי לא. וגם לא חיכיתי לזה. אבל באמצע התנועה הזה, בא מישהו ואומר לי, את יכולה כבר להיות שמחה. את קיבלת יותר מחצי
המספר של האנשים שיש פה, הכל בקופסה שלה. יותר מחצי יש לזכותך. כיצד נראו המשתתפות האחרות? סיפרת על גברת אברבנה למשל. תספרי על גברת אברבנה. הם היו נראות הרבה יותר יפה ממני, עם תסרוקות יפות, אלגנטיות, כמו הנסיכות האלה, ואחת, אני לא רוצה לקרוא בשמה, הייתה לובשת סמלת פרוקט כל כך יפה, שרק נסיכות לובשות את זה. באמת סמלה שיוצאת מהכלל. כמה מהמועמדות היו להם סמלות יפות יפות מאוד. ולמה כן. בחרו דווקא בך? למה בחרו בי? אני יודעת מזל. המזל, השלי מזל. או שזה מזל, אז השלי מזל היה. את לא חושבת שאת הכי יפה היית? מה? את לא היית הכי יפה? אני לא יודעת. יש אומרים כן, ויש אומרים הייתה יותר יפה וזו יותר יפה, ולא חשוב, זה מזל. למחרת הלכתי למכור חלב ולהמשיך בעבודה. זה עבודה, מוכרחים. אנשים מחכים לחלב, יש תינוקות, יש ילדים, יש ככה. אז הלכתי וחילקתי את החלב ועבדתי כמו תמיד, רגיל, מה זה? אז אחד אומרת לי, אפילו שניים, שלוש, אמרו לי, מה זה? מלכת אסתר שנבחרה רק אתמול, אז היא הולכת לעבוד. אמרתי, נו, מה יש? זה מלאכה וזה הלכה. צריך לחיות, לא? כעבור שבועיים נערך טקס ההכתרה במרכז חגיגות פורים 1928. פתאום האבא שלי נפטר. אז מישהו קרא רבנים ודיברו איתם והם נכפאו אליי ואמרו, בשביל שהאבא נפטר, הם רוצים, מייעצים לי ללבוש צעיף שחור על הראש והצוואר, ללבוש את זה, זה לסמל אבל, ותלכי ותעשי את כל החגיגה, כי מלאכים לא מתאבלים. ובזכות זה שהרבנים הרשו לי, אז זכיתי להיות מלכת אסתר הראשונה של תל אביב.